子都是那面跟的呀。很少很少人到这里。Hi everyone. Hi everyone. Hello.
Outim Vereshit. במגרש. יאללה, מי עכשיו נקדם? אין שם משהו מיוחד. אין שם משהו מיוחד, שתבין. דוד. אין שם משהו מיוחד, כן? אתה מבין. טעויות, הרבה טעויות, זה הכל הלכת. עשית יפה, אבל. לא שחק, לא שחק. כן, כן. מלחיץ אותי שהוא עולה לך. יוסקילה. מה? לא, סתם אני אעמוד... יאללה, בוא כבר. אני מצלם אותם. אלי, המצלמה שלך פה. הנה, היא שם עלו, שוב חנקה. אתה מצלם? כן. לא נורא, בסדר, לא היינו פה. שחקתם יותר טוב, לא היה להם יותר מדי טכניקה יותר טובה משלכם, לא ראו איזה משחק, פשוט הרבה טעויות, זה הכל. ובכלל, אני לא ממש מבין בזה, כן? למה, הורדתם את המצלמה? Thank you.
אני אגיד לכם. כן. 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 כן